שלום, שמי לימור הררי. אני ראש תחום תקשוב באקדמית גורדון. זו לא אני, אני לא באמת נראית ככה. זה האבטר שיצרתי באפליקציה טלגמי. גם אתם תלמדו לעשות זאת. אספר לכם מעט על הקורסים משלבי טכנולוגיות חדשניות בגורדון. כלל הקורסים שלנו בנויים במערכת ניהול הלמידה הנקראת מודל. זוהי מערכת למידה בינלאומית של אוניברסיטאות. לכל קורס שלכם יש אתר מלווה ובו תכנים, פורומים לדיון, סרטונים, קהילת לומדים, בו גם תגישו מטלות. כניסה למערכת המודל מתבצעת דרך הפורטל האישי של הסטודנט. הכניסה עם קוד סודי שקיבלתם בהרשמה. מי שזקוק לסיסמה יכול לפנות למזכירת המסלול. במהלך שנות לימודיכם תלמדו ותתנסו במספר קורסים מקוונים. קורסים מקוונים הם קורסים המתנהלים בלמידה מרחוק, לעתים עם מספר מפגשי פנים אל פנים. התקשורת מתבצעת עם המרצה והסטודנטים במערכת המודל. קורסים אלו יחדדו את יכולת ההוראה והלמידה שלכם, עמידה בלוחות זמנים, אחריות ללמידה, השתתפות פעילה ברשת וביצוע משימות שיתופיות מקוונות. בואו כעת נכיר את קורסי הטכנולוגיה שלנו. איזו שנה מרגשת! בשנה זו תלמדו קורס אוריינות דיגיטלית. זהו קורס מקוון רב משתתפים, בו תעסקו בצריכת מידע, חיפוש, הערכה. בנוסף תיצרו סרטונים, מפות חשיבה ומגוון כלים דיגיטליים חדשים. כל זאת תוך הכרת החוק לשמירה על זכויות יוצרים בעידן הדיגיטלי. יהיה מרתק. חשבתם פעם כמה מידע אישי תלמידים מוסרים מרצונם ברשת? לאילו תכנים הם נחשפים שאינם לגילם? עם מי משוחחים? כיצד מורה צריך לטפל בחרמות ובריונות המתרחשת ברשת? ומהי מדיניות משרד החינוך? קורס אתיקה ומוגנות ברשת ייתן לכם כלים להתמודד עם נושאים אלו ואחרים. בשנה זו תלמדו גם קורס תקשוב לצורכי הוראה. כיצד לבנות יחידת הוראה המשלבת טכנולוגיה בתחום הדעת בו אתם מתמחים. זהו אתגר אמיתי. בשנה השלישית ללימודיכם מוצאים הרבה מאוד קורסים לבחירתכם. עליכם לבחור אחד. לא פשוט. איך נכון לחשוף ילדים צעירים לטכנולוגיה? ואילו כלים פתוחים מקדמים חשיבה יש? זאת תלמדו בקורס מגוגל לגוגלה. קורס שימוש יצירתי באייפדים. שפע של אפליקציות חינוכיות המתאימות להוראה בעידן שלנו. למידה בה הילדים צריכים להיות פעילים, מאותגרים ועם ברק בעיניים כשהם לומדים. שכחתי לציין. את כל הקורסים משלבי האייפד תלמדו בכיתת העתיד. הנה הצצה קטנה לכיתת העתיד. עושה חשק ללמוד, נכון? במרחב זה הסטודנט פעיל, יוצר תכני למידה, משתף, מתנסה במגוון אפליקציות ונהנה מתהליך הלמידה. בואו נראה אילו עוד קורסים מצפים לכם. בקורס תתנסו הלכה למעשה במיומנויות המאה ה-21, תוך שימוש בסביבה עתירת טכנולוגיה. מושגים כמו הכיתה הפוכה ולמידה אסינכרונית לא יהיו זרים לכם. כידוע, אנחנו משתפים פעולה עם ענקיות הטכנולוגיה, ויצרנו בשיתוף פעולה איתם קורסים מרתקים. בקורס קדמת הכיתה עם חברת מייקרוסופט, תתנסו בכלים הטכנולוגיים החדשניים ואף תבקרו בחברה. אחת המיומנויות החשובות שיש ללמד ילדים צעירים כיום היא תכנות. יש האומרים שילדים צריכים ללמוד לתכנת כמו שלומדים כתיבה וקריאה. גם אתם תעשו צעדים ראשונים בתכנות, ואף תתנסו בהדפסה בתלת ממד על בסיס מה שקידדתם. התלמידים שלנו נמצאים באינסטגרם, בפייסבוק ובעוד מדיות חברתיות. זה העולם שלהם. בקורס תלמדו כיצד מורה יכול להשתמש ברשתות חברתיות למטרות הוראה. בקורס Gordon Seeds for Education תתנסו במגוון הכלים השיתופיים הנהדרים של חברת גוגל. החל מעבודה בדרייב, יצירת ערוץ אישי ביוטיוב, הפקת סרטונים ועוד. מעבר לקורסים הללו, אנחנו משלבים טכנולוגיה בכל מסלולי הלימוד. 30 קורסים עם אייפד בשיתוף חברת אפל, הדפסה במדפסת תלת ממד, הרצאות עם מומחים מהעולם הטכנולוגי ועוד. אז מה אתם אומרים? מתרגשים כמונו לקראת שנת הלימודים?